שוב אנחנו נפגשים במקום הקדוש הזה, כאן בבית כנסת משכן יהודה, במעלה אדומים, וכמדי שבוע אנחנו עוסקים בכל מיני סוגיות מעניינות, לפעמים הלכתיות, לפעמים קצת יותר בפן של השקפה וקבלה, והיום אנחנו רוצים לעסוק בסוגיה הלכתית מובהקת, אבל היא קשורה גם לדרכי המוסר. ברוך השם, הקיץ כבר קרב ובא, ואנחנו תמיד שמחים להגיע שהימים מתארחים, אפשר ללמוד יותר תורה, אבל מאידך גיסה גם הפריצות בעוונותינו הרבים הולכת וגואה, ואני חושב שכל שנה ושנה אנחנו רואים מדרגות יותר ויותר חמורות. אם חשבנו שפריצות לפני שנה זה היה פריצות, היום זה כבר נקרא צניעות. מה שהיה כל שנה, איך אומרת הגמרא, דף ממתת מסכת קידושי, מסכת סוטה, אז לא הוא מדלדלה. מה שנקרא פריצות בימי קדם, היום זה כבר נקרא צניעות. אמא של הרב בן ציון מוצפי, פעם הוא סיפר, קראו לה הרבנית טובה, ופעם אחת היא קיבלה ג'קט עם שתי כפתורים. ואז היו נשים נוהגות ללכת ג'קט עם שלוש כפתורים. והיא כשהיא קיבלה את הג'קט עם השתי כפתורים, היא נזדעזעה עד כלות נשמתה. אמרה, מה זה הפריצות הזאת? היום אם אישה הולכת עם ג'קט, זה כבר צריך להגיד לה תודה רבה, רבנית ברוריה, אם היא כבר הולכת עם, עם ג'קט. בעוונותינו הרבים, הפריצות נהיית פשוט מחרידה בכל מקומות. אם זה היה עוד ברחובה של עיר, עוד הכרשתי, אבל משרדים ממשלתיים, איפה הכבוד? בחיים אתם לא תראו דברים כאלה בארצות הברית. אני, יש לי גרין קארד, אשתי אמריקאית, הילדים שלי אמריקאים, גרתי באמריקה, אין דברים כאלה באמריקה. את רוצה להיות פרוצה, תהיי פרוצה ברחוב. אבל כשאת נכנסת למשרד ממשלתי, את מייצגת משרד של עורכי דין, או אפילו משרדים, אני לא דווקא ממשלתיים, על ממשלתיים אני מתעכב, כי זה הכבוד של המדינה. איך יכול להיות שבחורה שעובדת במשרד ממשלתי, תלך בפריצות, ואם אתה תגיד לה משהו, אתה לא בסדר, אתה מתנהג. רגע, הם פוגעים בערבים, ועכשיו יש חוק חדש שאסור לאגד לשים דגלים של ישראל באוטובוסים שלהם. ולמה? כי זה פוגע ברגשות הלאומיים של הערבים הפלסטינים שמרגישים שיש כאן מדינה תחת כיבוש, ולכן החליטו להוריד את כל את כל הדגלים של ישראל מהאוטובוסים. אזוי, אבל חכו, זה לא הסוף. בסוף יהיה עוד יותר גרוע ועוד יותר גרוע, כי אנחנו נותנים לזה יד. במקום שכולם יקומו ויתקוממו בצורה ליברלית, כמובן בצורה חוקית, לפי דמוקרטיה, ולבוא ולהגיד, אתם לא שמים לב שהכל הולך לתאום עמוקה, ואנשים לא שמים לב איך הירידה ועוד ירידה ועוד ירידה, ולאט לאט כבר כל הערכים משתבשים, הכל משתבש. אז אם לשים דגל ישראל באוטובוס פוגע ברגשות הפלסטינים, למה אני בתור אדם דתי במדינה יהודית בארץ ישראל פוגע בי בתור אדם דתי להיכנס לביטוח לאומי ולראות בחורה עם פריצות שהיא אמורה לתת לי שירות? למה זה לא נראה לכם הגיוני? זה נראה הזוי? זה נראה בקשה הזויה? לא, אני פגעתי בחופש הפרט? אני לא פגעתי בחופש הפרט. כמו שהיא רוצה שאני אכבד אותה, כבוד הדדי, אני חושב שלפחות במשרדים ממשלתיים או בכל מיני בנקים או מקומות שהם ציבוריים שנותנים שירות לאזרחים, נראה לי פשוט שצריך להיות דברים שהם לפחות, לא אמרתי תלבוש את החידה, גד פורבית, לא הרחקתי עד כדי כך, אבל לפחות דברים שהם מכבדים ומכבדים אחרים ומכבדים את עצמם. אבל על כל פנים, רבותיי, בעוונותינו הרבים, הפריצות הולכת וגואה ימין ושמאל, ואיפה שאתה הולך אתה רואה שכבר נגמר כל הבושה. היום נשים עושים קעקועים כאילו זה מצוות עשה, אתה לא רואה כמה אנשים עושים קעקועים. אני מכיר גם זקנים בני 60 שעשו קעקועים, דיברנו על זה אני חושב שבוע שעבר או לפני שבועיים, והם רוצים להראות את הקעקועים שלהם, וכולם הולכים להתאמן במכון, אז איך, מה, נעשה שרירים ונשים ג'קט שחור? נעשה שרירים, ואז הם הולכים לך, לא רק פריצות אצל נשים, אגב, אצל נשים זה יותר חמור, בגלל שהנפש מחמדתן, כמו שאומרת הגמרא ביהודה א' במסכת חגיגה, אבל יש פריצות גם אצל גברים, גם ההתנהגות ממילא היא פרוצה, והכל הולך ונהיה זול, וחסר כבוד, וחסר ערכים. אני כבר לא מדבר מבחינה דתית, אני יותר מדבר מבחינה אנושית, כמובן שהדברים נגררים, ואתה רואה את היחס הזול שהולך וגואה. ולכן הקיץ מגיע ועוד יותר אדם צריך לתת את הדעת על
על הנקודה הזאת לשמור על הצניעות ולשמור על הקדושה. הרי הגמרא אומרת, גזל ועריות נפשו של אדם מחמדת אנו מתאווה להם, דף י' עמוד ב' ממסכת חגיגה, אם יש משהו שאדם מתאווה להכל, זה גזל וזה עריות. והמקור העיקרי של זה, למדנו את זה מיציאת מצרים. הוא שאלה אישה משכנתה, איש מאת רעהו, אישה מאת רעותה, כלי כסף, כלי זהב ושמלות. ולמה, שואל מרן החידה, ולמה שאלה אישה משכנתה, איש מאת רעהו, אישה מאת רעותה? למה? היה צריך הפסוק להגיד, לכו תבזזו את המצרים. אומרת הגמרא, דף ט עמוד א', מסכת ברכות, בשביל מה השם נתן לנו לבזוז את המצרים? לקיים את הגזרה בבין הביתרים, שאמר לאברהם אבינו, גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ואינום, אבל אחר כך יצאו ברכוש גדול. אז ממנה צריך לצאת ברכוש גדול. בפעם האחרונה שטסתי מארצות הברית לארץ, אחרי שהרבצנו תורה גם באחינו שבגולה, היה שם איזה רב מפורסם שישב לידי במטוס, ראה אותי ואומר לי, הרב, חזרתי ממדינה כך וכך, לא משנה, זה היה טיסת קונקשן לארצות הברית, מה אני אגיד לך, הרב, שיגו אותי. נתנו לי לתת דרשה פה ודרשה פה ובבוקר פה ואחרי זה בצהריים בכולל כאן ואחרי זה כל. אמרתי כל כך הרבה דרשות בטח יעזרו לי קצת עם המוסדות, אני צריך להזרים. לא נתנו בקושי גורניש את הרב. אמרתי לו מסכן עליך נאמר ויעבדום ואינום קיים בהם ויצאו ברכוש גדול לא קיים בהם. אז הוא באמת היה מסכן, היה מצטער בזה מאוד. על כל פנים, אתה רואה מכאן שיש בהחלט דבר כזה ששואל מרן החידה, וזו שאלה ברב חידה, רבנו חיים יוסף דוד אזולאי, הוא שואל, למה לא אמר, לכו תבזזו את המצרים? למה היה צריך להבהיר חוק ברור, מנוסח, איש מאת רעהו, אישה מאת רעותה? למה איש מאת רעהו? אומר, הגם שגזל זה מדברים שאדם מחמד אותם, אדם מחבד כסף וחינם גזל, עריות יותר מגזל. ולכן אמר, איש מאת רעהו. כי אם יבוא הישראלי להיכנס לבית של המצרית ויראה אותה, והיא תרצה להציל את הממון שלה, אז היא תסתכל עליו, תפתה אותו, תקרא לו לעשות איתה עבירה, והוא מסתכל על הכסף ועליה ועל הכסף ועליה ועל עליה ועל הכסף, ואומר כסף הולך, כסף בא, וילך ויעשה איתה את העבירה. ולכן דקדקה תורה, איש מאת רעהו, אישה מאת רעותה. אז אתה רואה שעריות זה חזק, זה אחד הדברים שזה בתוכנו, אנחנו נרצה לא נרצה, זה בילד אין, ואפילו גדולים כמעט נפלו עם רבי מאיר, רבי עקיבא, רב אמרם, יש מלא סיפורים בדף פי, פי א', פי ב', מסכת קידושין, כל הגמרא רבוצה רבויה במלא סיפורים, על גדולי ישראל, מתיה בן חרש, פרשת ויתחנן לשנה הראשונה בבן איש חי, שהוא לקח מסמרים בעיניים והכניס לעצמו מסמרים כדי לא ליפול במראות אסורים, והגמרא לומד בדף ח' עמוד א' למטה מסכת סוטה עם הרב הגמירי. עכשיו כל מקום שכתוב בתלמוד גמירי, הכוונה הלכה למשה מסיני. זה הלכה, זה פסוק, אי אפשר, זה בילד אין, בורא עולם הוא יצר אותנו ככה. גמירי, אין יצר הרע שולט אלא במה שאין עברות, ולכן אנחנו מתאבים לזה, ואין אפוטרופוס לעריות כתובות בדף י' ג', זה משהו שהוא באוכרנו. ולכן לחזל היה עניין להרחיק אותנו כמה שיותר מזה. אם יש משהו שמפיל את הבן אדם לתאומות למטה, זה זה. זה העניין של שמירת העיניים, שמירת האוזניים, שמירת אפילו שמירת הלשון, שמירת המחשבה. חזל אומרים שמירת העיניים, הנה מה שאמרתי לכם אצל יוסף הצדיק, הגמרא מביאה, וכבר דיברתי על זה באריכות בימי בין השובבים. הבאתי את הגמרא ביום על המדי סוטה למדווה, בגדים שלביש שלוש אחרית, לא לביש שלו ערבית, ערבית לא לביש שלוש אחרית, אשת פוטיפר ניסתה להסתכל עליו, והוא הכיר את הגמרא שהיצר הרע שולט במה שאין עברות, ולכן הוא הוריד את העיניים. והיא אמרה, בונה, מה הבחור הזה לא מסתכל עליי? אז או שהוא תל אביבי, הוא לא אוהב נשים, אז בשביל זה, זה מה שקרה לו. או שאני לא מתלבשת טוב. ואומרת הגמרא, הייתה מחליפה בגדים כל הזמן, כל המלתחה של מייסיס. את כל המלתחה היא חליפה והוא לא מסתכל עליה. וככה היא רצתה לתבוע אותו לדבר עבירה, אמרה לו, היא שמע לי. אמר לה, די כבר, אינפומנית, לכי מפה, לא רוצה להישמע לך. אמרה לי, אם אתה לא נשמע לי, אני כופף את קומתך, אמר לה, השם זוקף כפופים. אמרה לו, אני מכניסה אותך בית האסורים, אמר לה, השם מתיר אסורים. בכל זאת לא שמע אליה לשכב אצלה להיות אימא, דרשה הגמרא פעמיים בשס, דף ג' במסכת סוטה, היי במסכת, כן, היי עבודה זרה, ג' עמוד פט פה, זה היי עמוד א' פה, והגמרא אומרת שכל הבעל הגויה קשורה בו כמו כלב. כך למדנו בדף י"ט עמוד א' ממסכת עירובין, לא רוצה להיכנס לסוגיות האלה, ועוד פעם שיעורי מוסר שכבר דיברתי בזה, כמה צריך אדם להיזהר, להישמר אצל יוסף הצדיק, למה הים ראה וינוס? בגלל וינוס ויצא החוצה וינח בגדה בידה. אם אדם רוצה שיהיה לו סייעתא דשמיא בחיים, והחיים
שמיים ברזל, אתה מתפלל, מתפלל, כלום לא זז. אתה שם צדקות, כלום לא זז. אתה לומד תורה, כלום לא זז. מה הולך כאן? מה קרה? מה קרה? כנראה שאתה לא עושה למעלה מהטבע. אתה צריך לשבור את עצמך, לראות בחורה, להוריד את הראש. מרן החידה כותב שזה עת רצון, תבקש משאלה. עכשיו, אל תעשה לנו, אם בא לך איזה אחת שאין לה לא גוף ולא דמות הגוף, אתה אומר, אני מוריד את הראש. תודה רבה לך. אמר לי איזה אחד במיאמי, בניו יורק זה היה. אני עומד איתו, מסתכל, תשמע ישראל, הרב, אל תסתכל. אמרתי לו, מה קרה? איזה טילים? מה קרה? איפה נפל? מה העניין? פתאום הוא מתגלגל את איזה אחת לשם, אונקלטום, מסתכל עליה, אני אומר לה, על זאת אתה משחק אותה, שאתה שומר את העיניים, זו מצווה תסתכל עליה עכשיו. מצווה תסתכל. לפעמים אנשים מגזימים גם בהנהגות שלהם, גם זה צריך להיות, בטעם ובגבול. אבל על כל פנים, אתה רואה מכאן כמה לחזל היה עניין, כיוון שזה בילד אין. קדוש ברוך הוא אומר, נבוכדנצר מביא את זה. סנהדרין דף צדיק וב, נבוכדנצר אומר, ידענה דלאלוהים דעדה דשונא זימהו. קדוש ברוך הוא, אם יש משהו שהוא שונא זה זימה. למה הוא לא שונא חזיר? למה הוא לא שונא חילול שבת? כי זימה זה משהו שהוא בתוך המין הגנום האנושי. זה משהו שחייב, בן אדם מתאווה לו. אז יש יותר, יש פחות, כמו שאומרת הגמרא למתת במסכת סנהדרין, אחיו מלך ישראל מצונן היה. הוא לא היה אוהב כל כך הרבה את העניין של העריות, היה לו יצר הרע אחר. אבל באופן הכללי, לכולם יש את היצר הרע הזה, ולכן לחזל היה עניין להרחיק אותנו כמה שיותר, ועשו כל כך הרבה הרחקות כדי שלא ניפול בבור הזה, וכדי שלא נפיל את עצמנו במאמורות ונפסיד את העולם הזה ואת העולם הבא שלנו. רוב הבעיות שבאות על בני אדם, זה בגלל שהם פגומים בברית. רוב הבעיות, יותר מהכל זה הבעל הגויה, ועוד יותר ממנה הבעל אשת איש. המדרש אומר, שבעה דברים אדם ימות ולא יעשה. ימות ולא ייפול ביד אויביו, ימות ולא ייצאו בניו לתרבות רעה, ימות ולא יתענה, ימות ולא יבוא על אשת איש, עדיף ימות ולא יבוא על אשת איש. זה חמור ביותר. הגמרא אומרת, דף נ"ט, תפתחו בבבא מציעא. בכל מקרה, מכאן אתה רואה כמה חזל היה לנו עניין, לסדר את זה ולהרחיק אותנו מכל העניינים של העריות. אחד העניינים הכי קשים, קודם כל לפעמים אין ברירה, אין מנוס, ההכרח לא יגונה, אתה הולך ברחובה של עיר, מה אתה רוצה שאני אעשה? מה אני עשיתי? אתה מסתכל, מי אמר לך להסתכל? הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא דף כ"ח עמוד ב', היא כדרכה חרינה רשעו. אם יש דרך אחרת ובכל זאת הוא הולך בדרך של הפריצות, רשבם כותב, אפילו לא הסתכל דף נ"ז בבא בתרא, אפילו לא הסתכל נקרא רשע. כל שכן אם הוא הסתכל. ולכן, אם יש דרך אחרת של פריצות, תחסוך לעצמך עם זה. אנשים רוצים להתרומם קצת, להתרומם ברוחניות, להתרומם בגשמיות, להתרומם בזיכרון, להתרומם במתיקות בתורה, ותקועים עם משקולות על הרגליים, והכל בגלל הסוגיה הזאת של פריצות. בגלל שהם לא שומרים על הקדושה שלהם. מקום שאתה מוצא קדושה, שם אתה מוצא יראת שמיים, אתה מוצא צמיחה, אתה מוצא פרנסה, איפה שיש קדושה. ולכן, בפרט עכשיו, בפרט בקיץ, בפרט אפילו אתה הולך למקומות באין ברירה, מה תעשה? לא תעשה קניות? מה, לא תלך לבנק? לא תלך לביטוח לאומי? יש מקרים שאתה חייב, אבל אתה לא יכול להימשך אחרי זה, ולא יכול להסתכל, וכולנו, צריכים להתחזק בזה, וללמוד קצת מוסר, כי המוסר מחזיר את האדם לקו היושר, ולדעת שאם הוא רוצה להתרומם קצת בחיים, קודם כל תשמור על העיניים שלך, תשמור על האוזניים שלך. הגמרא אומרת דף ה' עמוד ב' בחגיגה, מגיד לאדם מה שיחו, אפילו שיחה קלה של בן איש לאשתו מגידים לו בשעת מיטתו, כל שכן אפילו האוזניים שלו כתובות דף ה', עיניים שלו סוטה דף ח', אף, אפילו מה מריח, שאל אותי איזה אחד, מה מברכים על בוסם של אישה? הוא רצה לברך, לא היה לו בסמים, אז הוא רצה לקחת את הניסים יאקי, זה גם כן שם של מלאך חבלה, הבוסם הזה, להריח על הבוסם. מותר לעשות בורא מיני בסמים על בוסם? מותר או אסור? אז דורדורנט פשוט שאסור. בוסם מחלוקת אם יש לו עיקר. אם עשו את הבוסם הזה בצרפת, אז כנראה שיש, עשו את הבוסם הזה בשאנז דליזה, מוכרים אותו, אז זה בוסם משורשים, אז יש מקום לברך. אבל אם את אותו בוסם הוא יצור עזה, אז תדעו לכם שזה ממים, מים ובוסם של שירותים, שירבבו את זה ביחד, זה ככה עובד.
אין לברך על בושם, זה בורא מיני גיהנם, אם כבר, אם אתה כבר מברך. צריך מאוד להיזהר על האף, על העיניים, על המחשבות, דף חפתת במסכת סוטה, יומה, הרהורי עבירה קשים מעבירה, זוהר ויצא, קוף נון דלת עמוד בית, הזוהר כותב שאדם מערר בעבירות, הוא מכחיש את הנשמה שלו, ומחליף את נשמתו מנשמה של קדושה לנשמה של קליפה. ולכן הקדוש ברוך הוא רצה אותנו קדושים תהיו, כי קדוש אני, אתם ממלכת גוענים וכל קדוש, אתם חייבים להתעלות. להתעלות. רוב בני האדם ירדו למטה. ואז יפגמו את העיניים, את המחשבה, את הדיבור, את האוזניים, ואנחנו בדיוק הפוך, צריכים להילחם, להילחם, בשביל זה אנחנו בני האור, אנחנו בני אל חי, והוא נותן כוח, והבא להתאר מסעין בידו, דף למתת במסכת יומה, תפתחו סוכה, דף נון ב', אדם שרוצה, הקדוש ברוך הוא עוזר לו, וממילא הוא באמת מתעלה, תיקחו חודש, קחו חודש של שמירה מוחלטת, אני לא אמרתי שעכשיו צריך, ראיתי איזה אחד, אשתו לוקחת אותו, הוא מוריד את הראש ככה, בלי משקפיים שלו ביד, אשתו לוקחת אותו לבית כנסת, באיזה, לא צריך להגזים, מה, אתה יותר מהרב עובדיה, הרב עובדיה לקחה אותו אשתו לבית כנסת, מה, יש גבול לכל תעלול, גם אל תהיה צדיק הרבה, מצד שני, היה איזה אחד, דיברתי איתו, מדבר איתי בהלכות, פתאום עברה איזה בחורה אחת, אז הוא אומר לי, אז הרב, זה מוקצה מחסרת כסרון כיס, או לא מוקצה מחמת כסרון כיס? תתתי לו צ'קלמבה. אמרתי לו, מה אתה? מול הרב. הוא אומר, אבל תסתכל, היא יפה, מה הרב? מה, אתה גם מכשיל את הרב? בכל מקרה, רבותיי, זה חמור ביותר שככה מתנהגים. כמובן, אין מה לעשות, זה טבע אנושי, אני מבין את זה, אני מבין את זה. אבל יש גבול. לכן, כל מי שבאמת רוצה קצת סייעתא דשמיא בלימוד, סייעתא דשמיא בעבודת השם, בפרנסה, להתעלות, קצת שיהיה לו מתיקות בתפילה, הוא חייב לשמור על הקדושה שלו. ואחד העניינים, אלה אחד העניינים הכי מרכזיים ומהותיים של חז"ל היה עניין להפריש אותנו מנשים. כמה שפחות יהיה לך עסק עם נשים. אל תהיה עסק עם נשים. מרן כותב אבן העזר סימן כף א', אני קורא את הלשון של שולחן ערוך, כן? זה לא איזה ספר מוסר של איזה חסידי שאני יודע מה בליטווה. מרן שולחן ערוך, סימן כף א', צריך אדם להתרחק מהאנשים מאוד מאוד. כמה שפחות, לא לדבר יותר מדי. אפילו באשתו אמרו כל המרבה שיחה, סופו יורש בגיהנם, באשתו אמרו כל המרבה שיחה עם האישה. קל וחומר אשת חברו. אני מדבר על אשתו כמה שפחות לדבר. כמובן, צריך לתת לה את היחס, לתת לה את הזמן, להעריך אותה, לרומם אותה, לשמוע מה יש לדבר על ליבה. אבל ברגע שזה מתחיל, מה הייתה השכנה, ומה אמר השכן, ומה היה איתי, ומה היה... הן אוהבות לדבר. אוהבות מאוד לדבר, אז אתה אם לא תשים רגל, די, עד כאן תחום שבת, אתה כל היום תהיה אוזן קשבת לשמוע את הרכילויות, את השטויות, הקשקושים, אני לא מדבר על לשון הרע שזה מילטון דיפשית עד האסור, דף ממתת מסרת קידושין, 10 קבין שיחה ירדו לעולם, 9 נטלו נשים, ואחד כל העולם כולו, אז הן אוהבות לדבר, אם אתה לא תגיד לה די, עד כאן תני לי ללמוד, אז אתה תשב איתה ותהיה החברה שלה, אז על זה אמרו, אל תהיה אשת אשתך. אשתך, אישה, היא לא צריכה עוד אישה בבית. לפעמים אתה צריך לשים את, את הרגל, כמו שחזל אומרים, ממזיין עמוד א' מסכת סוטה, יצר קטן ואישה, שמאל דוחה, ימין מקרבת. אם לא יהיה שמאל דוחה לפעמים, לא אמרתי שמאל דוחה. אבל שמאל דוחה, די, עד כאן דיברנו מה שהיית צריכה, אל תספרי לי עכשיו על החברה, של החבר, של השכן, של הבן דוד. אלה דברים חמורים, עזוב את הזמן הזה, זה נקרא מושב לצים. חז"ל אמרו, אל תדבר עם אשתו אמרו לא להרבות בשיחה. ולכן, כותב מרן, אני קורא שולחן ערוך, כן? לא הבאתי ספר חסידות, לא הבאתי לכם זוהר. הבאתי לכם שולחן ערוך שכל בית ישראל כפופים לו. צריך אדם להתרחק מאנשים מאוד מאוד. אני לא זוכר את כל הארבע חלקים שולחן ערוך בעל פה, אבל אני לא זוכר אפילו פעם אחת שמרן כותב פעמיים מאוד בשולחן ערוך, וכנראה היה לו עניין, וכל השס רבוי והזוהר ומי מדבר על ספרי מוסר, כמה אדם צריך לשמור על הקדושה שלו, לברוח לבית כנסת, לברוח לבית מדרש. אמרו חז"ל, אפילו אדם שמוכר בגדי נשים, בגדי נשים. אז מה, לא יהיה מי שבוחר בגדי נשים? יהיה, אבל למה אתה? למה אתה? למה הבן שלך צריך לעבוד במקומות שיש שם פריצות? למה אתה צריך להיות שם? בוודאי שצריך, אבל איך הגעת למצב שאתה צריך לעבוד עם נשים? אפילו עבודה שלו, ואסור לקרוץ בידיו. See you later. אסור. אוקיי, see you later. Thanks. זה הרי, זה זרקת חץ. מה עשית? זרקת חץ. לקרוץ בידיו. או ברגליו, לא יודע איך קורצים עם הרגליים.
see you later. לא יודע, זה נשמע לי, לא יודע איך עושה עם מרגליו. ולרמוז בעיניו, לאחד מן העריות, כל מי שקשור לעריות, אסור. ואסור לצחוק עמה, להקל ראש כנגדה, להביט ביופייה, אפילו להריח בבשמים שעליה אסור, שולחן ארוך. ואסור להסתכל בנשים שעומדות על הכביסה. פעם, זה גמרא בבא בתרא שהזכרתי נון זין, אתה יודע איך היה נשים, איך היו עושות? היה להם גיגית גדולה, היו לוקחות את זה לנער, והיה להם כמו ספירלה כזה, אני יודע, והיו לוקחות את זה, בורית, כזה ענק, אתם זוכרים את זה? פעם זה היה. ואת החצאית, כדי שלא תתרטב, היא הייתה מכניסה בלבנים. ואומר מרן, מי שיעשה את זה ולך להסתכל על האישה שהיא עושה כביסה, כדי לראות איך היא הרימה את החצאית, היום לא צריך ללכת לראות איפה הן עושות כביסה כדי שהרימה את החצאית. אין חצאית. היום אתה תלך למחנה יהודה או תלך ליפו, אתה תראה את הפריצות, זה לא צריך ללכת על הכביסה. אז, אתה יודע מה זה אישה הייתה הולכת לעשות כביסה, הרימה את החצאית. פה אתה מדבר מה היה? אם היה מרן בא בדור הזה, היה אומר אנחנו בגיהנם, זה הדור שזה גיהנם. לא היה מאמין מה הולך בדור הזה. יש ספר נקרא יד רמה, רבנו מאיר אבולעפיה. היה בתקופת הרמב״ם, לפני 850 שנה. הוא יש לו ביאור על מסכת סנהדרין, דף צדיק זין. גמרא מביאה שמה סימנים לביאת המשיח. בן קם באביב, קלה בחמותה, אויבי איש אנשי ביתו, אנשי הגובלן יסובבו מאיר מאיר ולא יכוננו. אתם מכירים את כל זה, זה מובא גם בסוטה דף ממתת. כותב היד רמה, עוד הפעם, לפני 850 שנה. לפי הסימנים האלה, אני תמה למה לא בא בן דוד בדורנו זה. תראה מה היה בעיניו. הוא הבין שהדור שלו זה התחתית של התחתית. אני אומר לכם, אם הוא היה בדור הזה, הוא לא היה מאמין בכלל שהוא נמצא דור כזה, היה אומר זה מדור בגיהנם. הוא אומר, למה? איך אתה רואה בן קם באביב, חוצפה, בת קמה באימה, פריצות, בית הכנסת יהיה לזנות. שם הוא כותב שם, החוקים, בית החוקים, איפה שמחוקקים, יהיה לזנות. כל, אתה לא מאמין שזה היה מישהו לפני 850 שנה, חשב שהוא הגיע למדרגה הכי נחותה. מה הוא היה אומר על הדור הזה? תראה כמה זה חמור. אסור להסתכל בנשים עומדות על הכביסה, אסור להסתכל בבגדים צפוניים של אישה שהוא מכירה. הוא מכיר את הבגדים שלה גם לא להסתכל, אפילו אינם עליה. מה, הגזמת? שולחן ארוך, אתה רואה כביסה של אישה תלויה, פעם היה את זה, היום אני לא כל כך רואה כביסות, אנשים תולים כביסות בחוץ כבר, היום מייבש, אין להם כוח, לא משנה, קיץ, חום, אימה, מתחורפת למייבש, בא, יש לה כוח עכשיו ללכת לתלות, פעם היו תולים, היה גם אופנת החבל, אתם יודעים מה זה אופנת החבל? בוטיק החבל. היו אנשים באים, יופי אהרון שמרחם עליך. היו נשים באים, היו באים נשים, לוקחים את ה... רואים איזה מכנס, אז היה סטייל ליווייס, זה היה שלה ביוקר, ליווייס, וגם מכנסי אור וג'קט אור שחור, של הפנטרים. אז היו עושים לשם ייחוד, הנה אני בא לקיים מצוות לכבוד עונג שבת, טק, היה מוריד לו מהחבל, מוריד לו מהחבל, אחרי זה לוקחים את זה. אתם יודעים כמה סיפורים סיפרו לי אנשים פה בירושלים שעשו להם את זה? כבר אנשים היו מפחדים, היו תולים בתוך הבית. נו, עכשיו, אם אתה הולך ורואה על החבל בגדים של אישה שאתה מכיר אותה והיא אפילו לא עליה, כותב מרן, אסור להסתכל בבגדים האלה. היום ברוך השם זה לא מצוי, אבל לא צריך את זה כי זה עליה. אין בעיה היום. היום זה אתה הולך ברחובות, אתה רואה את זה עליה. היום אף אחד לא יסתכל על הבגדים, על איזה חצאית של אישה בחבל. וואו. אף אחד. תקרא לזה צדיק אולי היום. היום זה כבר בגדר צדיק. במקום מה שהולך ברחובות בפריצות. נמשיך את ההלכה הזאת. ואסור להסתכל בבגדים צבעוניים אפילו אינם עליה. השם יבוא להרער בה. והמסתכל אפילו באצבע קטנה של אישה ומתכוון ליהנות ממנה. אצבע קטנה של אישה כאילו יסתכל במקום התורף. המקום התורף זה הערבה. אצבע קטנה, והסתכל ליהנות, תראה איזה יופי, שמה פה שיבוץ של אבנים, יש כאלה גריזלדה. אתה יודע מה זה? ציפורניים ככה, מרובעות גם, גם מרובעות. כל זה, ושמה עוד אבנים עליהם, וראיתי אחת שמה גם עגיל, עגיל שמה עליהם. כל זה, מסתכל על ציפורן של אישה שהיא ערבה עליו, הרי זה עובר איסור, אסור לשמוע כל ערבה או לראות שערה,
וזה בדיוק מה שהיה עם אורן בן פלט. איך הצילה אותו אשתו מהעדת קורח? יצאה בחוץ, אמרה, מה אכפת לך? מה אתה מתערב בריבים שלא לך? אם קורח הוא הראש ממשלה, אתה תלמיד. ואם משה רבנו הוא הלידר, אתה תלמיד. עזוב! אז אמר לה, תשמעי, חוכמות נשים בנתה ביתה, אשרייך, אבל מה אני אעשה? כבר נתתי להם את המילה שאני נכנס איתם למפלגה. אני שלישי במפלגה, מה אני אעשה? איך אני אצא מהם? אמרה להם, לא תדאג, אתה תשב בבית, אני מטפלת בזה. אומרת הגמרא, הלכה זאת ויצאה מחוץ לבית, הורידה את הכיסוי ראש שלה ברשות הרבים, ליד הבית שלה, והסתרקה. וכשבאו החבר'ה מהמפלגה של הגנסטרים לקרוא לו לישיבה, למיטינג של הישיבה, ראו את אשתו בלי כיסוי ראש, אמרו, מה? ככה אשתו פרוצה? מי יודע איזה עבירות עוד יש לו? עזבו אותו וככה אשתו הצילה אותו. תבינו איזה פריצות זה, אישה עם כיסוי, בלי כיסוי ראש כותב על זה הזוהר, דברים מחרידים, מחרידים. זוהר נשוא קוף חף זין, תפתחו גם גמרא יומא דף מם זין על קמחית, כל קמחה, קמחה לא קמחה, אתם קמחית, יביע עומר, חלקי אבן העזר, סימן אי, נחזור לזוהר. והזוהר כותב שמה בפרשת נשוא, מי שאשתו הולכת בגילוי ראש, מביאה על עצמו חורבן לבית, אין פרנסה לבית, הילדים שלו יהיו חולים, לא יהיה להם, לא יהיה לילדים שלו, לא יהיו מגדולי ישראל, לא יהיו תלמידי חכמים, רוח של סיטרה אחרה בתוך הבית שלו, ושמה כילל אותו רבי חזקיה עוד 10 כללות. מי שאשתו הולכת בגילוי ראש. אז מה, אז לפחות, אתה רואה, הוא אומר לי, אז מה אני אעשה? מה אתה תעשה? לפחות שבת, תבוא. לא שבת, יש שאלה על פאה, יש שאלה על פאה. לפעמים עדיף פאה מאשר גילוי ראש חשוף. העיקר תלך עם איזה פאה צמודה, לא איזה פאה מסולסלת. הייתי ברכבת, אני שומע את זה אחת, ברכבת. אז מתי אני מביא לך את הפאה שלי, תעשי לי סלסול על הפאה שלי? מה את רוצה? ברכבת את מדברת על זה? היה אחד במונסי, קוש, נכון? שנכנס לתוך בית של יהודים, עכשיו הוא בא לבזוז, כן, סמים, אז הוא היה צריך כסף. איך שהוא נכנס לתוך הבית שלה, פתאום היא רואה אותו, היא צורחת, היא צרחה, הוא ניסה להסתים לה את הפה, הוא נבעל, סתם לה את הפה, הוריד לה את השיער, פתאום הוא רואה את השיער שלה, צרח עד השמיים, חשב הוא הוריד לה את הקרקפת, וברח משם. אתה רואה כמה פאה, זה עוד סוגיה, אני צריך לדבר עליה, אבל לפחות אשתך, השבת, תכסה את הראש, מה יש בזה? ברכה אתה מביא לך, ברכה אתה מביא למשפחה, לילדים שלך, מה אתה צריך רוח רעה בבית? זה חמור ביותר. כותב המרן, ואסור לשמוע כל ערווה, זה גם שאלה, וזה הפוסקים כולם דנו בהם, אנחנו כולנו חיים בצפיפות, לא כמו פעם, כל אחד במונסי ארמון, קילומטרים מבית לבית, אתה חי כולם בצפיפות, והשכנה שלך, שאתה יודע איך היא נראית, היא מזמרת לך עכשיו, אני יודע, שווקי, היא שרה לך, ובכל זאת שמך, ואתה מכיר איך היא נראית, אם אתה לא מכיר איך היא נראית, אז מותר לשמוע אותה, כי קולך ערב, הוא מראה איך קולך ערב מלשון ערבה, כל עוד דף כ"ד מסכת ברכות, אם אתה יודע איך היא נראית, אסור, אם אתה לא יודע איך היא נראית, מותר לך לשמוע אותה, כמו שהיה לנו עם הרב עובדיה, שהרב חכם עובדיה היה אוהב לשמוע את קלטום, שיר אחד שלה שעה וחצי, אם אתה אומרי, עכשיו שעה וחצי, טוב, היא היה לה איזה סכסוך עם אחות של פריד, לא משנה, לא אספר לכם עכשיו את אילן יוחסים. אז היה איזה סכסוך, היא גרמה לרצוח את אחותה של פריד, היה בקיצור מחשפה. אז עכשיו, קלטום הזאת היה איתה קטע, שהרב עובד היה אוהב לשמוע אותה. היה לה קול יפה, וגם הייתה יודעת לסלסל ולעבור בין מקם למקם. היה אומר עליה, קלטום, היא מחשימה, יש לה קול יפה. ככה היה אומר עליה. יום אחד הוא הגיע למצרים, עכשיו הוא הגיע למצרים, היה שם שלט גדול של אותה ערבייה, אז אמר לו איזה אחד, הרב, הרב, הנה המזמרת שכבודו אוהב לשמוע. אז הרב אינסטינקטיבית הטה את הראש וראה אותה. איך שהוא רואה אותה, כבר אסור לו לשמוע אותה, למה? זה כל באישה ערבה, נתן לו תח. יופי, יופי עכשיו, בגללך אפשר לשמוע אותה. יש מי שאומר שכל האיסור זה דווקא בהופעה חיה, אבל בהקלטות יש מקום להקל, אפשר לשמוע אותה, עוד סוגיה. אבל אם אתה נמצא בתוך הבית שלך ואתה שומע את השכנה שלך שהיא שרה, אתה בבעיה. כי אם האישה שרה, אתה שומע אותה ואתה יודע איך היא נראית, זה בעיה. מספרים על, אני לא זוכר איזה רב, אחד מהגדולים אשכנזים, שהייתה לו מנקה בבית,
וכשהוא היה, הגיע, היה כבר זקן, הוא הגיע לבית שלו, והמנקה הייתה שרה. אז הוא היה אומר, בבקשה, תעשו לי טובה, בוא נעשה עוד סיבוב בשכונה. הלכו עוד סיבוב, אמרו, אבל הרב זקן, בקושי הולך, אולי בכל זאת. אמר להם, בואו נעשה עוד סיבוב בשכונה. הלך עוד סיבוב בשכונה, חיכה עד שהיא כבר תסיים את השירה שלה, וזה היה, זה היה, זה היה סנטימנט הרגיש שמחיה אותה, שהיא מנקה ושרה. תראה כמה רגישות היה לו לשירה, הוא לא רצה להיכנס לבית לשמוע אותה שרה, מצד שני הוא לא רצה להגיד לה להפסיק לשיר, כי הייתה אלמנה עם ילדים, לא היה לה בכלל שמחת חיים, אז קצת לקחת גם את המעט שמחת חיים הזאת הוא לא רצה לקחת ממנה. מרן כותב, אסור לשמוע קול בערווה, והמתכוון לאחד מאלו הדברים, מקים אותו מכת מרדות, זה כמובן מדרבנן, צריכים לתפוס אותו טרח, עם מכת מרדות דרבנן. עכשיו, היום אף אחד לא עושה טרח לאף אחד, לא מקים אותו מכת מרדות. מי שחושב שלא מקים אותו, טועה. יש מכת מרדות מנשמיה, יקו אותו מכת מרדות מהשמיים, פתאום טק, מסך נסע, פתאום טק, פנצ'ר באוטו, פתאום טק, כל הקרבורטור יעלה בחזרה, כל ה... זה, יש הרבה פנצ'רים, דודי שמש, פיצוצים, עניינים, לא חסר להקדוש ברוך הוא מכות מרדות. כמה צריך להסתלק מזה? ואלו הדברים אסור גם בחייבי להבין, לא רק בקריטויות, לא רק אישה שאסורה עליך בקרת, גם אישה שאסורה עליך בלב. מספרים פעם על אחד מהגדולים, הרב אליהו לופיאן, שפעם מישהו נכנס אצלו, הוא היה כבר קשיש, זקן כבר, בן 80 ומשהו היה כבר, זקן, בא אליו איזה בחור בן 19, בחור ישיבה, והוא בא לתשובה, והמשפחה שלו מחתנים עכשיו, ואחותו מתחתנת. עכשיו, אחותו מתחתנת, מה, הוא לא יבוא לחתונה? אני, משפחה שלי, אני לא הלכתי לחתונה, היה מעורב, דודה שלי, סיפרתי את זה פעם במוסיוף, בדודה, התחתנה באפולה, ואני הלכתי, שאלתי שאלת רב, אם מותר לי ללכת לכבד אותם, כי אמא שלי היה מאוד חורה לה. אמרה, מה, אתה לא תבוא, אף אחד לא יבוא לחתונה שלך, לא משנה, מה צריך את זה, אבל נגיד, אמרה, אף אחד לא יבוא, מי זה? אז שאלתי את הרב, הרב אמר לא ללכת, אסור ללכת, יש ריקודים, פריצות, אסור. שמעתי את זה ככה, לא הלכתי. בסוף אמא שלי באה ורואה בחתונה את הרב שקידש, יושב מול הרחבת ריקודים, ששם רוקדים שם נשים וגברים ביחד, ואוכל לך סעודת מצווה, שתי סטייקים, שלוש סטייקים, ולא נדע כי באו אל קרבנה, וגם העולה ברוך יהיה, ועוד מוסיף, וכל המוסיף מוסיפים לו, ועוד ועוד ועוד. אז אמא שלי היא אישה מאוד אמיתית, לא יכלה לסבול, באה לרב הזה, אמרה לו, סליחה כבוד הרב, אפשר לשאול אותך שאלה? אז אמר לה, בכבוד, תעביר את החמוצים, כן, תשאלי, תעביר, טוב, שאלה אותו, סליחה, הבן שלי לא בא לחתונה בגלל שהוא שאל איזה רב, לא יודעת מי, ואמר לו, זה פריצות פה. אתה, איך אתה יושב פה? אם זה מותר, אני אומרת לו, פעם הבאה חתונה אחרת הוא יבוא, מה שאתה אומר. אז הוא אמר לה, תגיד לי, הבן שלך הוא בעל תשובה? אז אמרה לו, כן. אמר לה, אז את רואה למה זה בעלי תשובה. יא חביבי, כעלי כיבק, אתה לא מתבייש, אתה קורא לעצמך רב, יראת שמיים אין לך, אתה בא מספר לנו סיפורים שאתה רב, לא משנה שהם התגרשו מהרב שחיתן אותם אחרי חודשיים, התגרשו, ליבי אומר לי שהיה לו יד במעל, למה הם התגרשו, אבל אתה לא מתבייש, זה ככה יראת שמיים שאתה מחדיר באנשים, אתה מראה את עצמך צדיק עם פרק עד לכאן, למה אמרו פרק ראשי תיבות פה רק אני קובע, אז הוא רק קובע וקובע אמבורג וזה וקרס וזקן חצי רבנן, זקן דאריך אנפין, סיטרק דקליפה, יש לו, הולך לך ככה ובא לך ואומר לה עוד, הבן שלך הוא בעל תשובה, למה מה זה חסידות, מה לא הבאתי לכם שולחן ערוך אבן העזר סימן כף א', איך אתה מעיז? מישהו בא פעם אל הרב אליהו לופיאן, אומר לו, בחור בן 19, בחור ישיבה, בעל תשובה, אחותו מתחתנת, פריצות כמובן שיש שם אנשים וגברים. אז בא אליו, אומר לו הרב, תגיד, אני יכול ללכת לחתונה של אחותי מתחתנת, ויהיה, אמר לו, ומה תעשה עם מראות אסורים? מה תעשה? אמר לו הרב, יאמין לי רבנו, לא משפיע עליי בכלל מראות אסורים. אז הרב עשה לו ככה, תשמע, אני אין לי בידי להתיר בזה, תעשה מה שאתה רוצה, תשאל רב אחר, אני לא יכול להגיד לך שמותר, מה ששולחן ערוך אומר אסור. אז הרב הזה הלך, פתאום הרב אליהו לופיאן, אני אומר לכם, בן 85 היה, הרים את הראש שלו, אמר לנכד שלו, היה שם, מרדכי, לך תשאל את הבחור הזה, מה שמו ושם אמו שאני אתפלל עליו. אמר לו, סבא, למה הוא חולה? אמר לו, הוא חולה, הוא חולה. אמר לו, מה יש לו?
אמר לו, תשמע, אני זקן, בן 80 חצי עיוור, וכל פעם שאני יוצא לרחובה של עיר, האור רועד עליי שאני לא אקשל במראות אסורים ויבוא לי בקריאת שמע ובעמידה. והוא צעיר, עיניו רואות, חזק, מלא אנרגיה, ורואה בחורות ולא מזיז לו כלום, הוא חולה. לכן אני אברך אותו. אני אמרתי, אולי הוא חולה במחלה הזאת, השבועית, עכשיו זה השבוע שלהם. גם כי אלך בגי צל מוות לא ירע, על זה נאמר. נו, אז פעם מישהו הזמין אותי לבוא למיאמי, הייתי בחגים במיאמי, אז כשהגעתי לשם למיאמי, לחגים, אומר לי, הרב, אתה רוצה לטבול ערב יום הכיפורים? אמרתי לו, כן, סבבה, אני רוצה לטבול ערב יום הכיפורים, לפי רב סעדיה גאון עושים ברכה על הטבילה הזאת, אני לא רוצה לטבול אבל עם ברכה, לא עושים ברכה, אנחנו לא עושים, לשיטתו כן. אז אומר לי, איפה אתה רוצה לטבול? אמרתי לו, הכי טוב בים. הוא אומר לי, ים, מיאמי מלאה ימים, פה יש לי. אמרתי לו, מה פתאום, אני לא הולך לים עכשיו. הוא אומר לי, למה? אמרת, הכי טוב בים. אמרתי לו, מה נעשה עם מראות אסורים? מצווה הבאה בעבירה, נלך לים, ובדרך מה יהיה בחזור ובהלוך? הוא אומר לי, אני אקח אותך חוף רק של גברים. אמרתי לו, מה, כאלה צדיקים במיאמי? עשו חוף רק של גברים? איזה יראת שמיים! הוא אומר לי, תשמע, רב, הם לא כאלה צדיקים שם, אבל אני לוקח אותך, אבל שאף אחד לא יתקרב, הרב. אל תתן לאף אחד להתקרב אליך. לא משנה מה שהיה היה, אבל רבותיי, נורא והיום, אתה רואה מכאן כמה היה לעניין, לחזל עניין להרחיק, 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 זה נקרא אדם קדוש. זה נקרא אדם קדוש. מה נקרא אדם קדוש? אני מדבר על עצמי, גם לעצמי המוסר. מה נקרא אדם קדוש? שומר על העיניים. איך אמר רבי מאיר אבו חצרה? היה קדשה. איפה הקדושה של הבן אדם? היא בדרך, בעיניים. ככה שבפרשת וישב עם תמר. איפה הקדושה של הבן אדם? היא בדרך, בעיניים. הרב בן ציון מוצפי פעם סיפר, אני זוכר, הייתי חייל, מדבר איתכם לפני 50 שנה. הייתי חייל, נכנסתי איתו לשיעור במוסיוף, הגעתי שמה, אז הוא אמר שהוא היו הולכים הרבנים לרב מאיר אבו חצרה. הוא היה קדוש ישראל. מה הוא? אנשים ישבו איתו, סיפרו איתי אנשים שישבו איתו. אמרו לי, הרב, אתה לא מבין איזה ניסים. טק, טק, טק. אתה לידו? הוא אומר לך, הנה עוד מעט דופק מישהו הגיע מירושלים. פתאום טק דופק מישהו מירושלים. אומר עוד מעט מישהו יבוא יבקש ברכה לבת שלו שמתחתנת. טק, נכנסה מישהי ברכה. איך ידע? מנבא עתידות. איך ידע? מהקדושה, מהתארה, מהשמירה שלו, של הקדושה שלו, ככה זכה. מה, משפחת אבו חצרה ידועים בשמירת העיניים שלהם. היה להם מערה מתחת לאדמה, לוקח אותם. איפה אתה? היום יהיה מערה? לא, בוא, קצת שמש, ויטמין די. בוא נלך, נראה מה יש, מה התחדש ברחובה של עיר. הוא סיפר שהוא הלך פעם לרב מוצפי, הלך עם הרב מאיר אבו חצרה. הגיעו לשם, הרב מאיר אבו חצרה, אבא שלו, בבא סאלי, רבי ישראל, היה במרוקו. אמר לו, תשמע, האהבה של בבא סאלי ורבי מאיר הייתה קשורה באבותות, זה היה אהבה מיוחדת. אמר לו, בוא תקבל את פניי בלוד בשדה תעופה. אז נסעו שם הרב מאיר אבו חצרה עם הג'לביה שלו וסוללה של רבנים. נכנסו לאוטו ונסעו ללוד. הגיעו לשדה תעופה. איך שמגיעים לשדה תעופה, מחכים מתי הבבא סאלי יגיע כדי ללוות אותו, ציווי של כיבוד הורים, מה נעשה? הביקש ממנו אבא שלו שיבוא לבקר, יבוא לקבל את פניו, אז ביקש, ביקש, באו לבקר. עכשיו הייתה שם איזה דיילת אחת, מסכנה, לא הצליחה להשתדך. מה נעשה? מה שניסתה, כלום, לא הלך. ראתה רבא קדוש עם ג'לביה עלה וכולה סוללה, והיא חילונית, לא יודעת כלום, מה יודעת? אבל ראתה רבא, יהודיה פשוטה, מסכנה. רבא שכולה מלא, לידו, אמרה, אני אבקש ממנו ברכה, אמרה לו, הרב, הרב, יברך אותי לשידוך. הרב, אינסטינקטיבית, הרים את הראש, הסתכל עליה, ודפק את הראש שלו, והרב מוצפי אמר, לא שהיית פרוצה, היה לה שיער מפוזר, והיה לו, עכשיו תגיד משהו פרוץ לגמרי, קצת בשביל ה-terms, איך אומרים terms? הגדרות, בשביל ההגדרות של הרבי מאיר, זה היה פרוצה. אבל בשביל ההגדרות שלנו, זה הייתה רבנית ברוריה. משהו ככה היה. הוא אומר, כל הדרך מלוד עד לבית שלו לא הפסיק רבי מאיר לבכות. ואחרי שנה נפל למשכב, ובא אליו הרב מוצפי, ואמר לו, הרב, מה שלומך? איך כבודו מרגיש? אמר לו, בן ציון, אתה זוכר את הבחורה, היא מהשדה תעופה? כמה תעניות, כמה סיגופים, כמה צער, כמה תפילות, כמה צדקות, ועד עכשיו לא התחפר החטא הזה. מה אנחנו נגיד?
עיניים שלו כמו פנסים, בודק, מחפש, זאתי הלכה, זאתי באה, זאתי... מה אתה מחפש? תוריד את הראש, תשבור את, תשבור את המידות שלך. זה לא יתחפר לו, מה אתם חושבים? איתו מדקדקים, קוף חף א' ביבמות, צביביו נסערה מאוד, מדקדק עם חסידיו, אוי ואבוי מי שיחשוב ככה. אמר רבא בראשית רבה, במדרש, פרשה למד ג', אחד אלה ואחד אלה מדקדק איתם עד תאום רבה. עם כולם הוא מדקדק, הקדוש ברוך הוא. רק עם הצדיקים מדקדק בעולם הזה, עם הרשעים ידקדק בעולם הבא. אבל כולם יקבלו דקדוק הדין. ולכן אתה בעל כוחך עובד במקום שיש שם, יש שם פריצות, רואה פריצות, תנסה למעט, תנסה כמה שאתה יכול, אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו, אבל כמה שיכול כדי לחפר על החטאים שלא יהיה לו אבונות, עוד מעט ראש השנה, על מה צריך לחזור בתשובה? על גילוי עריות, זה אחד מהעבירות של יריג ואל יעבור, קופנון זין יורד דעה בשולחן ערוך, והמקור של זה גמרא בדף חף אי במסכת פסחים. אומרים חזל, וזה נסיים, חזל אומרים סנדרין עיני, היה אחד נכנס תינה בליבו על איזה בחורה, אמר זאתי אישה שלי, זאתי אני חייב לדבר איתה, אני חייב, אני חייב אותה. אומרים חזל, הבחור הזה לא נרגע והיא לא רצתה אותו. לא נרגע עד שנפל למשכב ונהיה חולה. באו הרופאים ואמרו, אם לא יעשה איתה משהו, הוא ימות. חזל אמרו, ימות ולא יעשה איתה כלום. אמרו להם הרופאים, טוב, תנו לו רק ללחוץ לה את היד, ימות ולא ילחץ לה את היד. אמרו הרופאים, טוב, תנו לה רק לדבר איתו, ידברו, שירגע, הוא נכנס לסטרס, ללחץ, לבעיות פסיכולוגיות, משהו זוועה. אמרו חכמים, ימות ולא ידבר איתה. אמרו להם הרופאים, ישימו פרגוד, מחיצה, וידבר איתה דרך מחיצה, ימות, ולא ידבר איתה גם דרך מחיצה. שכך דרכו של יצר הרע, נותן לו להקל בזה ולהקל בזה, ובסוף אוכל וטורף את כולו, כמו שמוכח מהגמרא קופי מסכת שבת. ולכן מי שרוצה התרוממות, הנה אוטוטו ראש השנה, אוטוטו ספרי חיים ומתים לפניך נפתחים, ראש השנה דף ט"ז עמוד א' בגמרא, עוד מעט, אתה רוצה התרוממות של הרוחניות שלך, התרוממות של הגשמיות שלך, רוצה ישועות, ברכות, הצלחות, רפואה, אתה רוצה ילדים תלמוד תורה, אתה רוצה חמיך יעבור ארץ, כל מה שאתה רוצה, הקדוש ברוך הוא אין לו בעיה לסדר את הכל, ברגע אחד הוא מסדר את כל משאלות לבך לטובה, העיקר תהיה קדוש, קדושים תהיו כי קדוש אני. אז למעשה הכנתי לכם שיעור קצת אחר, יצא משהו אחר, בעזרת השם מקווה שיצא טוב, שיחזק את כולנו לקראת הקיץ, בשמירת הברית, שמירת העיניים, שמירת המחשבה, יראו עינינו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. מי שרוצה ספרים, USB נמצא אצל אהרון בחוץ. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לבחר חרבה להם תורה מצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.